היי, חזרנו אליכם ובגדול. הילה חזרה מהצבא וזו סיבה מעולה לעשות עוד צ'אלנג'. מה אנחנו עושים הפעם? האתגר הזה נקרא Cut and Ball Challenge. מה בעצם אנחנו צריכים לעשות? כל אחת בתורה שמה קופסה על הראש עם עיניים מכוסות, והיא צריכה בעצם לקחת בעזרת הכף עם העיניים המכוסות כמה שיותר כדורי כותנה, כדורי צמר גפן, ולשים בתוך הקופסה. עכשיו, הקטע עם הצמר גפן זה שלא כל כך קל לתפוס אותו. וואו. כל אחת יש לה 5 פעמים לשים בפנים. אחרי זה היא צריכה לנחש כמה כדורים יש לה בפנים. מי שמנחשת הכי קרוב היא המנצחת. אבל אנחנו לא משחקים בחינם. המנצחת תכתוב סטטוס בפייסבוק של המפסידה. מה הפייסבוק שלנו? זה הפייסבוק של המפסידה כמובן. נתחיל. שוק. שוק. אז הילה מתחילה. קדימה. כף ראשונה. אוקיי. לא. ו5. אתה מחייש כמה יש לי? כן. 8. אז הילה נחשה שיש לה 8. זה היה מאוד קרוב. אוקיי, אני מנחשת 6. וואו! כמה? 7! וואי, הייתי קרובה! טוב, כפי שהבנתם, הילה היא המפסידה. זה הופך להיות איזשהו דפוס. שמת לב? גם במשחק הקודם של האוכל, את הפסדת, אני מציעה לך להתעורר אולי. wake up call. את הטלפון. תודה. אוקיי, אז אני הולכת לכתוב כך. ג'סטין ביבר מגיע לארץ. מי בא איתי להופעה? ביבר מניה. מישהו? כרטיסים? ואני מציעה לכולם ללכת ולחפש בפייסבוק של הילה את הפוסט היפהפה הזה. זה כיף. יופי. אז זהו! עם הפרצוף הזה אנחנו מסיימות. מקווה שנהנתם, מקוות שנהנתם. אם יש לכם עוד רעיונות אתגרים מגניבים, דברים שבא לכם שנעשה. בהחלט, אתם יכולים לכתוב לנו למטה בתגובות. אם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו, אז זה הזמן לעשות לנו סאבסקרייב ולעקוב אחרינו, ואולי אתם יכולים לכתוב גם למטה בתגובות טיפים להילה, איך היא יכולה לנצח בצ'אלנג'ים, אז היא תודה לכם מאוד. זהו, אני חושבת שסיימנו, אז נתראה בפעם הבאה. ביי! ביי!